גיליתי סוג חדש של מזוכיזם אצלי. עכשיו אני צופה בפעם העשירית, אני לא אומרת את זה לשם ההגזמה, באיך פגשתי את אמא. כל פעם ראיתי בגלל סיבה אחרת, והשבוע פגשתי אדיט על הוויכוח של לילי ומרשל, שהם אומרים מי מביניהם מתפשר בזוגיות, ובאדיט הזה מראים איך לילי רצתה להיות אמנית, והוא רצה להיות עורך דין, environmental lawyer, הוא קיבל את זה בסוף, אבל לילי נשארה גננת, לא כי היא רצתה להיות גננת, אלא כי היא נשארה עם בעלה, ובסוף היא המתפשרת במערכת יחסים, וזה גרם לי לראות את כל הזוגיות שלהם במשך כל הסדרה אחרת. אז זה גורם לי לרצות לראות את זה עוד פעם, כי עכשיו אני רואה את זה בצורה אחרת לגמרי. ואז השבוע אני ראיתי אדיט על האנטומיה של גריי. למה? אני בפרק 3 כבר. למה שאני אעשה את זה לעצמי? אני יודעת איזה כאב, אני יודעת מה עברתי, אני יודעת איזה קשה זה. אז למה עכשיו עוד פעם להתחבר לדמויות במשך עונות שלמות, ואז עוד פעם לחוות את הכאב הזה של לאבד אותם? למה? אני יודעת גם מה מגיע. ומה שהכי גרוע זה כל פעם שאני צופה מחדש שאני לא באמת זוכרת מה קורה בסדרה. אני רק אומרת, זה הפרק הזה שהיא נשכה לו את אבל אני לא זוכרת מה עוד קורה, אני לא זוכרת מי מת מתי. בא לי לבכות רק מלחשב על זה שאני הולכת עוד פעם להתחבר לדמויות ועוד פעם לראות אותם מתות. למה אני עושה את זה לעצמי? אני לא מבינה. גם מלחמה בחוץ. מלחמה אני לא עוברת מספיק. אני בהתמודדות עצבים על זה שאני ראיתי אדיט וזה גרם לי לראות עוד פעם האנטומיה של גריי. אתם מבינים את המצב הנפשי שלי? מה שאני עושה את זה לעצמי? מה הסיבה? מה הסיבתיות?